כאילו זה טבחה ברגלן, שאוכלים אותה, לא מדברים. אסור לדבר, אסור זה, אסור לאכול את זה כמו... אלון כבר דיבר איתו, בוא. אלון מחר. זה ככה, טריפולטאי מאופינל, זה ככה. מה שלא חריף שמים בצד. אני פה במסעדה מחכה. גם את הלחם צריך לתת לו ביס, עיגול כזה, איך למשוך. תגיד משהו, בנו, איך? אין אוכל כזה, זה כמה שאני אגיד, זה לא מספיק. וצריכים לחלום בלילות, שמחר אתה הולך לאכול רגלן, מישהו שם את זה על האש כל הלילה, ואתה צריך לבוא ולבדוק מהר את הסיר שלו, הכל נגנב, הכל נגמר מהר. אתה מפרק ותפקיד